ירושלים, מאי 1973. מדינת ישראל מציגה לראווה את מיטב הבנים לוחמי צבא הגנה לישראל. כל צמרת הצבא והמדינה כיבדה את האירוע המרכזי בחגיגות חצי היובל לישראל. היה זה צבא חזק, מאורגן ומקצועי שצעד בסך, עטור תהילה, גאה ומיומן. בגדות התעלה מגיעה פלוגה מ' של גדוד 9 להשתתף במצעד. אילן היוחסין של הגדוד, בעל מורשת הקרב המפוארת, מגיע עד לפלמ"ח. בפקודת המבצע שובח יונים מתוכננת הפלוגה להתמקם עם הטנקים שלה במוצבי הקו הראשון של תעלת סואץ. סיפור הלחימה של פלוגה מ' וגדוד 9 כולו במלחמת יום הכיפורים הינם אות ומופת בסיפורי המורשת של צה"ל להקרבה, מנהיגות ואחוות לוחמים. גדוד 9 שילם במלחמה את מלוא מחיר תפיסת העולם של הצבא, האומרת, אנחנו חזקים, והאויב יודע את זה. תפיסת אמן הייתה מקובעת על חוסר יכולת של מדינות ערב וחוסר רצון למלחמה כוללת השנה. בכל דעה או ידיעה האומרת ההפך מכך, אינה מפרשת נכון את המציאות. דיווחיו הבלתי פוסקים של סרן יעקב, קצין מילואים המפקד על מוצב מילאנו, צפונית לקנטרה, הופכים אותו לנודניק סדרתי. היה קצין מודיעין מפיקוד דרום, שלא האמינו לנו לסיפורים שלנו, לפרוגים ולכדומה. אז הביאו אלינו יחידת מודיעין, נהג, קשר ואיש מודיעין, שידווחו ישירות למודיעין, לעקוף אותנו, אנחנו לא אמינים מספיק. והייתה יחידת מודיעין של החטיבה שלא האמינה לנו שמה שאנחנו מדברים, אז שלחה יחידת מודיעין לפני המלחמה כמובן, לדווח למודיעין, אף אחד לא מאמין לשני כנראה. יש תרגיל גדול מאוד בצבא המצרי. החידוש עכשיו הוא שיכול להיות שהתרגיל יסתיים באיזה פתיחה באש בשעה 6 בערב, ולכן יש פקודה להיכנס לשובח יונים, שזה שם הקוד להיערכות למקרה ותחודש האש. להערכתי אז ולידיעתי היום לא האמינו לי, ואני הייתי pain in the ass. אבל לא רק אני חושב כל המואזין. אתה יורד מהמטוס הקל בבלוזה, מהאיילנדר, פוגש את אחד מהרס"פים שאומר לך, דוקטור, אכלת אותה. מי שיורד, מי שרגלו דורכת בבלוזה, לא יוצא יותר לחופשות. עכשיו שאנחנו הולכים לעוד איזשהו מבצע אחד, גומרים אותו וחוזרים. אנחנו ידענו שאנחנו הולכים בעצם לשובח יונים, קרי הפסקת האש אמורה להיות מופרת, ואנחנו אומרים ב4 לנוע לכיוון התעלה. ואנחנו ביקשנו לצאת ב-12 בצהריים עם הטנקים לעמדות שלהם כדי שניתן יהיה לארגן אותם, יתארגנו וכל הטנקים יגיעו לעמדות בצורה סבירה. ניתן אישור, וכמה דקות לפני 12 הוא בוטל, כשהעילה הייתה שלא רוצים לחמם את הקו. ואני מבין שלקראת 6 בערב אנחנו צריכים להתארגן לשובח יונים. שובח יונים מבחינתנו זה היה הפגזה, שאנחנו צריכים להימצא בתוך מוגנים, ולהתכונן אחרי הפגזה לפשיטות לפי הפקודה של שובח יונים. עוד פעם בודקים את הטנקים, בודקים את עצמנו, לובשים סרבלים חדשים, בודקים את הכדורים במחסניות. אני הייתי על הצריח, בחוץ שוכן, עד שפתאום נפרץ הקשר ושמענו שובח יונים, שובח יונים, שובח יונים, אני שמעתי. לכמה דקות ל2 מתחיל סיפור הקרב של גדוד 9, ועימו סיפורי גבורה של לוחמיו האמיצים. לרובם זוהי טבילת אש ראשונה. 1:50. 2 מטוסים עוברים נמוך ממערב למזרח. לפתע פתאום מישהו צורח, אני הייתי שם קרוב לטנק שלי, ציפורים באוויר, שזה הכינוי למטוסים. 2 מטוסים ירדו על קטיה. לגבי חדירה ממערב למזרח מחייבת הפעלת הקו בקשר בקוד היוון, לחיצה ליוון, ואז מהחטיבה שואל אותי בלי שמות מי הפעיל את היוון? אומר לו, אני. למה? כי 2 מטוסים חדרו,
פתאום אזעקה מהקשר, הקשר מודיע שיש כנראה חדירה של מטוסים במרחב סיני. אז אתה בטוח שזה שלנו או לא שלנו? אמרתי, זה מצרי, וכאן התחילה המלחמה. פתאום אני רואה מטוס שמגיע, ואני בהתחלה חשבתי שזה מטוסים שלנו. לא תיארתי לעצמי, כי אנחנו די התכוננו שאנחנו ופתאום ראיתי שהדבר הזה יורה עלינו גם כן. אז אמרתי, או שהטייס מטומטם, ותמיד ידעתי שהטייסים שלנו לא כאלה, ופתאום יובל צעק, חבר'ה זה רציני, קריצו לטנק. ואז עלינו על הטנק, הוא ניסה לירות כלפי המטוס באקדח שלו. מיד המצרים אמרו מטוסי קרב, ופתאום ראינו שהמטוסים נופלים כמובן מהטילים, וגם כמו בידונים כאלה, אתה רואה כמו ניתק לו מכל הדלק, אבל זה פצצה. מוזס נכנס לעמדה שלו כמפקד, והוא ירה גם ב-03 של המפקד למטוסים שתקפו אותנו. כי מיד אחרי השבח יונים, או תוך כדי השבח יונים שנפרץ על מכשיר קשר, היו מטוסים שתקפו אותנו בתורף וירו עלינו. עוד לא הספקנו לעלות לטנק, מפקד הטנק שלי, נדמה לי שזה היה רות קוראים לו, אני לא זוכר בדיוק את השם, אני לא רוצה, קיבל רסיס בראש, נחת לתוך הטנק. נכנסנו משלווה מוחלטת, ממעצמת עולם לגיהנום עלי אדמות. שום דבר ממה שתוכנן לא עבד, כאילו לא היה הקטע של שובח יונים, אז תרגולת שרצים, כל אחד רץ לעמדה שלו, היה טוב ובואו נוח. פתאום, בבת אחד, המעוזים, יחידות בדרך, כולם על הרשת וכולם על הרשת שלנו. ובקשר אתה מתחיל לשמוע פחות או יותר את מה שעומד לקרות. מהדקות הראשונות, מרגע הפריסה, בעצם מתחילים להגיע נפגעים. אין לך זמן להתעסק עם קשר, אין לך זמן להתעסק בשום דבר, אלא למיין את הנפגעים ולהתחיל לטפל בהם, לטפל ולפנות אותם לחטיבה בבלוזה. דקות אחרי 2, סירות מצפון מזרח, לי, ותכף מתחילה הצליחה, ותכף מתחיל הירי. המצרים כבר עניין של פחות מחצי שעה אני חושב. במחצית התעלה והיו במשטח שלנו. עשרות אלפי חיילים מצריים חדורי רוח לחימה ומצוידים היטב בנשק שר ואנטי-טנקי מתקדם חוצים את התעלה. עשרות סוללות ארטילריה ומטוסי קרב נכסים את קו הרקיע בענני עשן כבדים. קו המעוזים מופגז קשות. את המחנות העורפיים תוקפים מטוסי קרב, הכל בהפתעה מוחלטת. אף אחד לא התכונן, לפחות לא אני, ולא שמעתי את זה מאחרים, שהמצרים יש ביכולתם והם מסוגלים ויש בכוונתם לצלוח את התעלה במסה גדולה ולהחזיק במטרה לכבוש. קרה המצרי עבר את התעלה, הלא אנחנו קודם כל נדע מראש על כוונות כאלה. נדבר ברמה שלנו. ואם נדע, נהיה ערוכים, ונפגע בהם לפני. בעצם הסדר מתחיל להיות לא מאורגן כל כך. ולאט לאט אנחנו מרגישים את עצמנו כל אחד לנפשו. ליכוד הטנקים המתקדם לעבר התעלה לא היה שום סיכוי מול נחשול חיילי החי"ר והקומנדו המצרי שכבר חצו את התעלה והתמקמו בעמדות שולטות לאורך צירי התנועה למעוזים. תנאי השטח הקשים והביצות אפשרו תנועה על כבישי הפלסטיק ועל הדרכים הסלולות. כל מי שירד מהציר שקע, ועל הצירים המתינו לטנקים השועטים קדימה מאות טילי סגר ואלפי מטולי RPG. מ"מ אחד מפלוגה למד, סגן משנה מוזס, מוביל את הגור שלו, 1ב' למוצב בודפשט. היינו חיילים, שלחו אותנו להגן על בודפשט עם 2 טנקים, ואנחנו נפלנו להגן על בודפשט, ואנחנו לא עוזבים את בודפשט, ובודפשט לא נופלת, כי זה מה שאמרו לנו. אני רואה קודם כל את המוצב מופצץ ומופגז, יותר נכון, בקצב מדהים, אני לא יודע, 10 פגזים בדקה, הרוס כמעט כולו. כל התעלות בתוך המוצב כבר מפוצצות מהפגזה ארטילרית, כל הפחים חודרים פנימה, קשה מאוד לנוע בתוך המוצב. עולים לעמדה, ומה שאני רואה זה ערב רב.
עשרות כלי רכב, רקם, רכב משוריין, BTRים, וכל הכוח הזה נע קדימה לכיוון שלנו. אנחנו יודעים טנק אחד. ואחרי, נדמה לי, הפגז השני, פגעתי בטנק הראשון. הייתי רואה אותו, ואני עדיין איך אתה מסתכל על הצ'פר, על הפצועות מהיבשה, שתיקון עצמי. אז הוא אומר לי, אני לא יכול לראות את הגופות מתרסקות באוויר, זה היה טוב לה בשבילו. פגעתי בטנק הראשון, הוא נדלק, האנשים קפצו ממנו, הכוח שלהם קצת נעצר, לא יריתי על האנשים. נתתי להם לברוח. אחרי ה-T-34 הראשון, למעשה זה היה מטווח של 3 שעות. זה יפה מאוד, הייתי נשק כל פגז שמכניס פנימה, והוא היה פוגע בכל פגז. הוא היה פשוט ירי מהיר, מדויק, כמו באימונים. פגענו ב-11 טנקים וב8 כלי, ברקם אחר, מסעיות, ג'יפים, BTRים וכולי. זאת אומרת, אני מאוד שמחתי על הפגיעות, זה מאוד הרחיק את ליבי, אבל יותר התרגשתי ופחדתי שאני הולך לבוא פה מלחמה בסיגריות, שנראה לי לא לעניין בכלל. עם כל האופוריה של הפגיעה בכוח המצרי וההצלחה הצבאית לעצור אותו, התחושה האישית הייתה תחושה קשה מאוד. אבל בכל זאת, המוצב היחידי שלו נפל. עם כל הכבוד למקומות אחרים שנלחמו יותר קשה וביותר הקרבה, וכל מה שתגיד, בצפון, בדרום ובמרכז. זה המוצב היחידי שלו נפל. מחלקה 2 דוהרת לכיוון התעלה על דרך הפלסטיק העוברת בין שטח הביצות הבלתי אוויר. את המחלקה מוביל סגן שפרינגר. לאורך ציר התקדמותה כבר ממוקם החי"ר המצרי. אנחנו היינו אמורים, 2 טנקים שלנו, המ"מ שלי וסמל המחלקה, היינו אמורים להגן על לחצנית ולראות על עבר הצד השני של התעלה על רמפות מאוד מוגבהות של המצרים. למעשה היינו אמורים להגיע ללחצנית והכל השתמש והגענו לאורקל. יורים עלינו, יש פגיעה בכלי, הכלי מזדעזע. ברגע שנכנסנו למערב הראשון הבנתי שאנחנו במלחמה. חיסלנו את המערב הראשון אמנם, וחיסלנו גם את המערב השני, וחיסלנו גם את המערב השלישי, את הרביעי, החמישי, אבל במערב השישי שמעון חטף צרור בבטן ופגיעה בראש, ונפל לי בידיים שותת דם. מ"פ למד, סרן אורי הקמן, לאחר שהסתער על מערב קומנדו באזור הסנפיר של דרורה, שומע בקשר כי סגן שמעון נתקל וטנק הגור של רוזנברג נפגע. הוא דוהר לכיוונם ועולה על מערב. אורי והגור אלירן נפגעים, והוא מחפה על נסיגת חלק מאנשיו, עד אשר נפגע ונהרג. אתה שומע בקשר, זה נופל וזה פה ופה חיילים, מבקשים סיוע, מטוסים, שמש, בלגן, כל מטוס שהיה באוויר, בשנייה התראות, שום דבר, כלום, לא יכלו לעשות כלום בימים הראשונים, כלום. חצי שעה, שעה, אני נוסע וכל הזמן בעצם קוראים לי אירועים ככה ששום אימונים לא יכולים ללמד אותם. הודעתי בקשר ללפתן ואמרתי, לפתן כאן 2, קודקוד נפגע. ומה שקיבלתי, ההוראה שקיבלתי בקשר היא המשך סוף. זה מה שאתה שומע בקשר, כי אתה גם לעצור אתה לא יכול, מכיוון שאתה כל הזמן יורים עליך. אין אפשרות גם לחזור, אין מה לעשות. כשאתה על כביש הפלסטיק, אז אתה דוך. רק ישר אתה יכול לנוע, ולנוע משהו יותר מהר. זה מה שאמרתי לדורון. סע משהו יותר מהר. וכשהוא ראה פנייה למעוז אורקל, הוא שאל אותי אם להיכנס. אמרתי לו, כן, תיכנס למעוז. ואז נכנסנו למעוז, וזה היה מעוז אורקל. אני מתחיל לצאת מהמוצב עצמו, והטנק פתאום מעלה עשן שחור, עטוף עשן שחור, והתותחן שלי מתחיל לצעוק לי, דורון, הטנק בוער, תעצור את הטנק. ואני ממשיך לנסוע. ושם חטפנו פגיעה, ורשת הספה התחילה לבעור וליפול פנימה. מסתבר שבאותו רגע שאני עצרתי את הטנק, בשנייה שעצרתי, הטנק קשר, קפץ מהטנק, והלך לבונקר שלנו, שכבר כנראה מצרים היו שם. התגלגלתי תחת אש מאוד מסיבית החוצה, וכדי להזעיק עזרה עבור שמעון, ופשוט נתקעתי שם. בין מעוז למעוז היה מרחק
הם חצו בין מעוז למעוז והתקדמו במהירות אדירה, כמו זבובים. כמו זבובים, תראו, זה בכמויות. היה לי ברור שמהמעוז אני לא יוצא חי, מכיוון שאני הרגתי מהם הרבה, ואתה עושה לעצמך שיקול שהם אומרים לעצמם יש כאן אחת חפפרת שהורגת מהם, אז למה שהם ישאירו אותי בחיים בכלל? זה היה השיקול שלי, שפשוט התקווה שלי הייתה להגיע לכוחותינו ולהמשיך את המלחמה עם הכוחות שלנו, אבל זה לא קרה. הטעם בטנק המ"מ מוצא עצמו לבדו. הוא עומד מול עשרות לוחמי קומנדו מצרי שכבר חדרו למעוז. לחימה שאני צריך לקבל החלטות לבד, את מי כן להרוג, את מי לא להרוג, מה הכדאיות אם אני הורג את ההוא ואם אני הורג את... החלטות שאני לבד הייתי צריך לקבל אותן. אני בחור בן 19, אני צריך לקבל החלטות של לוחם גרילה. שעות ארוכות הוא נלחם לבדו עד שאוזלת התחמושת והוא נופל בשבי. הטנקים של פלוגה מ' מנסים לחבור למעוזים בגזרה המרכזית של הגדוד על שפת התעלה. כזכור, הצבא המצרי כבר חצה את התעלה. אני חושב שזו טראומה קשה מאוד מה שקרה ביום כיפור. צריך לזכור שאנחנו היינו חיילים גאים של צבא שלא קרה שנסוג בשעת הקרב. היה ברור לנו שלא יכול להיות מצב שלא יהיה לנו עזרה או תמיכה, ואם ניפצע או ניפגע מישהו תמיד יבוא ויחלץ אותנו, ולמעשה בימים הראשונים שהיו מלחמת יום כיפור היינו לבד. היה איזשהו אלם שם, אלם שאנחנו לא הבנו מה קורה בדיוק, למה אנחנו במצב כזה בכלל. אני יודע שאנחנו הכי טובים בעולם, ונתנו לנו את ההרגשה הזאת, ובעצם אנחנו נפגעים כזאת בקלות. הצוות שלי היה, הטען שלי היה על קסטסי מיכאל ז"ל, ומנחם סלם ז"ל, ויונטי ז"ל, ואני נשארתי בחיים. המ"פים כבר נפגעו, וכל טנק אחר כך היה לבד. לא היה לנו כבר איזה מפקד או מעל איזה שני טנקים שיפקד עלינו, עשינו הכל לבד. סרן יונתן סוודנר, יונטי, לאחר שהגיע עד קו המים באזור מוצב מפרקת, שומע על מצבו הקשה של המעוז. הוא מנסה להתפרץ לכיוון המעוז, שם נפגע ונהרג. אני מבין מהר מאוד שהפלוגה התמוססה. המ"פ נהרג ישר בהתחלה, ואני יכול להגיד שהפלוגה למעשה התפרקה. אולי בצורה יותר אכזרית, כל אחד בנפשו. נתי היה הראשון, אנחנו מאחוריו. הוא נפגע כנראה בראש, ואז התותחן שלו התחיל לצרוח בקשר, מצות כאן 3 קרא למ"פ, מצות כאן 3, אז הבנו שקרה משהו. קיבלתי כדור בראש ונפצעתי ביום הראשון, ככה שהרבה אני לא זוכר. וכשראינו את החור בראש אמרנו, בן אדם הלך. כשמשכנו אותו למעלה, אז ראיתי אותו ממצמץ בעיניים, והבנתי שהוא חי, ואז הרופא עשה את הניתוח במקום והציל אותו. עכשיו הרופא גם עודד אותנו מאוד והציל שם החיים. אתה צריך להחליט במי לא לטפל. יש נפגעים קשים, חסרי סיכוי, ואני זוכר את ההחלטה הראשונה הזאת בנפגע הראשון שלקחתי במלחמה. אני אומר לשני החופשים שעבדו יחד איתי, כי עבדנו במספר צוותים, אני אומר, חבר'ה, תשימו את הנפגע הזה כרגע בצד, אנחנו לא נטפל בו, נטפל בנפגעים אחרים שממלאים את התאגד, כי אין לו סיכוי, הפציעה שלו קשה ביותר, כל שנעשה לא נצליח להוציא אותו מן המצב. לאחר שנפגע המ"פ, לוקח סגן יאיר טל את הפיקוד על שרידי הפלוגה. על אף שנפצע בשעות הקרב הראשונות, ממשיך יאיר לחלץ את הטנקים הפגועים ואנשי הצוות. במהלך הלחימה הוא נפצע פעם נוספת. בקשר היו צעקות שהם צעקו, עולים עלינו, עולים עלינו, עולים עלינו, צעקות. צריך לזכור שברקע כל הזמן יש א' את המעוזים שזועקים לעזרה. יש שם החיילים שאסור להפקיר אותם.
מצד שני, אנחנו בניסיונות לסייע להם חוטפים כל הדרך. התחלנו לראות שם על החיילים שהסתובבו שם, החיילים המצריים, ובמקביל הייתה לנו בעיה שגם חלק מהטנקים של הפלוגה שקע שם, והיינו צריכים לחלץ אותם. בסופו של דבר מצאנו את עצמנו יותר מתעסקים בחילוצי פצועים מאשר במלחמה אמיתית, בקרב אמיתי מול האויב. כשעלינו לרמפה, האמת היא שעמדנו ממש, מתחתנו הייתה תעלה ושקט, ציפורים, מצייצות, שום דבר לא שמענו, שום דבר, לא היה זכר למצרי אחד. ואיך שנותן פקודה לראות, אני מרגיש חבטה אדירה בטנק. אחר כך התברר שכבר הם היו מאחורינו, החיילים המצרים כבר היו מאחורינו. ואני שומע את המפקד, אומר לי, תיסע מהר אחורה. ושילבתי לרוורס, וטנק לא זז רוורס. ואני שומע עוד חבטה, עוד פעם שקבלים מכה, ואני כבר לא שומע כלום בקשר. זה היה לחימה וחילוץ. לא הייתה פה לחימה של לפי תורה והיערכות, לא היה דבר כזה, הכל נשבר תכף. לא היה, שום דבר לא היה מאורגן. בקשר הודעתי לכל מי שנשאר, כל מי ששומע, שינוע לכיוון מרתף. באמת התאספו שם אנשים בלי טנקים, חלקם פצועים, אלה שהפצועים יותר קשה כבר היו בתאגד או פונו. כששמעתי על הרבה חבר'ה שנפגעו ונהרגו ושלא חזרו ושלא יודעים עליהם, אז הפסקתי לשאול. כי נורא פחדתי שאני שואל שאלה ואני חוטף מהלומה בכל מה שקשור לידיעה כזאת או אחרת. אתה לא קולט את זה, אתה מסתכל, עד שפתאום יורד לך הסימון. אני חושב רק אחרי יומיים או שלושה יכלתי בך לבכות. מחלקת החרמש של גדוד 184 בפיקודו של רוני ויצנר שימשה עתודה גזרתית. היא מוטלת על ידי החטיבה קדימה ומתנפצת בקנטרה. התנועה באזור הביצות מוגברת לכביש הפלסטיק בלבד. כל ירידה ממנו תוקעת את הטנק בקרקע הבוצית ומגבילה מאוד את האפשרות לחילוץ. על אחת כמה וכמה תחת אש. הייתה קרבה טוטלית פה, לא היה להגיד לך שהיה איזשהו שקט פנימי, כל פעם שקראו לך תבוא למטה ותנסה לעזוב, תנסה לחלץ. אתה ידעת שהמצב, אם אתה יורד אתה לא בטוח חוזר. אני רס"פ באותו רגע, לא צריך רס"פ, אני עולה על טנק ויורד לתעלה, לא חושב פעמיים. אז אם הקשר שלי עם הפלוגה נופל, אני ממשיך עם המ"מ. אם הקשר שלי עם המ"מ נופל, אני ממשיך עם עצמי. אם הקשר שלי עם הצוות שלי נגמר, אני ממשיך עם עצמי ועם מוטי רטר. אני בעמדת המתק למעלה, וזה השלב שאני חטפתי את הסגר, את הטיל. בשלב הזה, את חלקי גמרתי למלחמה הזו. אני עושה מבחן אישי. האם התרומה שלי היא מספיקה? זה חשבונות אישיים. יצאנו לדרך לכיוון, בהתאם לתכנון, לכיוון מפרקת. אנחנו עושים עם פגז בקנה לאורך כל הדרך, ויש חליפת צעקות בין גדי הנהג לבין יובל, ימינה שמאלה, אנחנו עושים על דרכי הפלסטיק, על הכבישים שבעצם נסעו בביצות. ופתאום אני רואה משהו אדום רץ מולי, ואינסטינקט של הנהג זה לקחת או ימינה או שמאלה, כמו במכונית, אופניים, לא משנה. וזהו, זה מה שעשיתי, ובסוף התברר שזה היה פשוט טיל. לאחר שהרגשנו שהדרכים מטווחות, ירדנו מהציר הראשי, ולאחר דקות שקענו בתוך הביצה. יובל באיזשהו שלב קורא לטנק שהיה אחרינו, לנו היה כבל מעוז באורך 25 מטר במקרה, כי זה היה טנק הסמ"פ, קראנו לו טנק 3א. גם הטנק השני שקע.
והלילה מגיע. ואנחנו יושבים על הצריח עם טרנזיסטור ומנסים להבין, ואין קליטה באזור הזה, ולשמוע מה קורה. ובאיזשהו שלב אנחנו שומעים קולות. היינו בטוחים שמדובר שבאים לחלץ אותנו. אתה יודע שאתה מוקף, ויכולים להשחיל אותך בכל רגע, הרי RPG או דברים כאלה, שאתה מתחיל להבין כבר זה. אני זוכר את ההרגשה של הפחד, זה פעם ראשונה שבעצם אני חוויתי שהוא פחד שאני אף פעם לא חוויתי בחיים שלי, זה פתאום אני פחדתי על החיים שלי. לקראת חצות אכן קראו לנו, ובטנק קפצנו מהטנק שלנו אל הטנק הזה. בטנק הזה היו 20 או 30 חיילים. אני דיברתי עם אלוהים באותו רגע, ואמרתי, אני רוצה שתוציא אותנו מכאן. חשבתי שאולי תפילה תעזור, ואולי אם אני אסיים את תפילת נעילה של יום הכיפורים, אולי זה ישנה משהו. הפינו אותנו לתאגד, וזהו, ואז בעצם זו הפגישה הראשונה שבחיים שאנחנו, כשראיתי את האנשים שוכבים, זאת אומרת, אני הבנתי שהם לא ישנים, אני הבנתי שהם מתים. שאלתי שם בתמימות של ילד בן 18, למה הם ישנים כאן? לא ישנים, הם הרוגים. הם מכוסים מסמיכות ורק הנעליים בחוץ. אני זוכר את התמונה הזאת עד היום כתמונה אולי שהייתה לי הכי קשה. אני זוכר טוב את הפגיעה של ליאור יונתן. אחד מאנשי הצוות שלו קרא בקשר ואמר המפקד נהרג. אני זוכר את המילים שהוא אמר, המפקד נהרג. כאשר מגיעים שרידי הגדוד לבלוזה, הם מצוותים מחדש ויוצאים לקרב במסגרות שונות, גדודים אחרים של החטיבה או גדוד בית הספר לשריון. סרן נועם דביר מ"פ ק"פ, לאחר הלחימה הקשה באזור קנטרה, כשכבר לא נותרה לו פלוגה, מצוות טנק עם קציניו. הסמ"פ יובל נריה, המ"מים מוטי רטר ומוטי פיין, איתם גם הקמב"ץ הגדודי יורם אופיר יורקה. הם עוברים לגזרה המרכזית. יובל עובר לטנק אחר. שאר הצוות, שכונה מאוחר יותר טנק הקצינים, נועם, יורקה, מוטי פיין ומוטי רטר, נפגע בלחימה על חמוטל, וכל הצוות נהרג. סרן נירון אלתגר, סגן מפקד פלוגה למד, נע צפונה בציר התעלה, לעזור למפקדו. הוא נע צפונה עם הגור שלו. הגור נפגע. נירון ממשיך צפונה ועולה על מערב מצרי גדול הממוקם על ציר התעלה. כל הצוות נופל בקרב. שנים רבות נחשבו נירון אלתגר וצוותו דני גילת, יעקב קלר וחיים צפי נהדרים. היום מגדיר צה"ל את הצוות חללים שמקום קבורתם לא נודע. באורקל, המוצב הצפוני ביותר לאורך התעלה, נמצאת מחלקת הטנקים הקבועה של הגדוד. לאורך 60 קילומטרים של גזרת הלחימה הגדודית יש רק 3 טנקים. ביום כיפור 3 טנקים, 3 בפירוש, כל גזרה צפוית 3 טנקים על כל הגזרה. מה יכולים לעשות? יכולים לעשות משהו? המ"מ יצחק רוט נהרג בדקה הראשונה של המלחמה. את הפיקוד על המחלקה לוקח סמל המחלקה, סמל ראשון שלמה ארמן. הוא קיבל את הפיקוד על כל הגזרה, אחד הבודדים, קיבל את הפיקוד ועשה את זה בצורה הכי טובה, שאין לשער מה שעשה הבן אדם הזה. אין לשער. וכולה הוא היה סמל, הוא לא היה לו, סמל מחלקה הוא לא היה לו מ"פ ולא מח"ט ולא כלום. אני למשל הייתי 3ב' ושמעתי את שלמה ארמן 3ב' ולא ידעתי, לא זיתי, הוא היה מתק שלי פעם. לא זיתי את הקול שלו, ואתה מי זה 3ב' הזה? כל הזמן משמיד מטרות וטנקים, ואתה שומע אותו שם פעיל מאוד. ארמן שלמה, אני חוזר ואומר, זה הגבר שבגברים שאני ראיתי כל המלחמה. אם הוא לא היה היום, אני גם לא הייתי בחיים. בליל קרב ברעום אש מזנקת בין אנשי הפלוגה כל עבר. הוא לא היה חבר שלנו, כי לחיילים אין חברים שהם סמלים או סמלים ראשונים או מ"מים, אין. אבל אם אפשר להגיד קרבה שיש למפקד, אז הייתה קרבה. כל מה שהיה ארמן עושה, היינו אומרים, מה תפקיד זה פה, תביא אחוריי, תצאו פה ופה. הוא לקח את הפיקוד בצורה בלתי רגילה. וכל הזמן ביקשנו איסור נסיגה. בשלב מסוים, אני לא זוכר מי זמן, אני זוכר שאמרו שלא יכולים לעזור לנו, לא יכולים להגיע אלינו. חיכינו, אנחנו
לא אגיד לך ביום שבוע שאנחנו לא קיימים, אומרים שלא יכולים להגיע כוחות אלינו, ושום דבר שכאילו אנחנו מקוטרים מכל הכיוונים, שנחשבים כעבודים, כלא קיימים, בעיקר זה איך שאתה רוצה. אנחנו מסכמים על תוכנית שהוא מרכז את כל הכוח של המוצב, שני הטנקים שלו, עם עוד זחלן אחד, מעלים את כל האנשי החי"ר שנשארו על הזחלן ועל הטנקים, כשהמטרה היא שהטנק שלו יהיה עם פחות אנשים, על מנת שהוא יהיה כשיר גם להילחם. שמענו והיינו אותו בקשר, כי הוא תיאר לנו את האש, את המצרים שחודרים, את החילוץ שלו, שהוא ממליץ על הטנקים שלו, אנשי חי"ר, את אנשי המילואים שהיו שם, את אנשי הצוות, ופורץ ועובר את השיט ג' של אורקל החוצה. התוכנית היא שהוא, את הפגז שיש לו, הפגז האחרון שנשאר לו, לפי הדיווחים שלו, הוא יורה על עמדת הש"ג של המעוז שיושב בפתח המתחם. מלי, אם אני לא טועה, נתנו 3 פקוזי עשן לכל הכיוונים שיהיה ממה שלא יקרום, ויצאנו החוצה. עברנו בשלום את הקטע של המעוז. וכל הכוח מצליח לצאת מהמתחם. לא ברור לנו בדיוק איך הוא עושה את זה, כי אנחנו יודעים ושומעים שהמצרים ממש מבינים מה שהולך לקרות, והם יושבים שם ומחכים לו, אבל איכשהו כל הכוח מצליח לצאת בשלום מהמתחם. ואני חושב שנורא שמחנו. והייתה תשדור די רצותה, כי אנחנו בקשר פלוגתי, ואין פה פלוגה שמנהלת קרב גדול, יש פה אנשים שנלחמים לחייהם. באיזשהו שלב הוא אומר לנו, עלינו על מערב, יש איזשהו רגע מאוד מאוד לא נעים בקשר, לצערי מהחטיבה לא מתערבים. בעצם כל הדיבורים זה בעצם ביני לבינו, והוא שואל אותי מה לעשות, לעצור, לחזור למערב, לראות מה קרה שם. אומר לי, הטנק השני נפגע, כנראה שגם הזחלם נפגע, בטח יש שם הרוגים, והוא מצפה ממני לשמוע מה לעשות. אני אומר לו, שלמה תיסע, תציל לפחות את אלה שאיתך. כשאנחנו נפגענו, קפצנו. חלק קפץ לצד שני של הטנק, לצד ימין, וחלק רבה לצד שמאל. חלק שהיה קבוע לרמפה עם הכתות של הטנקים של המצרים, הכניסו להם בראש. ממש היינו טווח אפס להם. ורצנו לכיוון הביצות. יש להם איזשהו מסע בתוך הביצות, מסע של איזה 10-15 קילומטר בתוך הביצות. כנראה מגיעים בשעות הקטנות של הלילה, מגיעים לשם, ושם כנראה פותחים עליהם באש, מכוחותינו, והוא נהרג שם, התקלות עם כוחותינו. זיהינו את הטנקים, היינו טווח אולי 10 מטר ממנו, 15 מטר ממנו. הם לא זיהו אותנו. האמת שבשטח היו כוחות של קומנדו וכל הדברים, וידענו מזה, של מצרים. אני זוכר פעמים, צעקנו להם, טקיסטים שברחנו, אל תפגעו בנו. נדמה לי זה פלוגה למית, עכשיו אני נזכר. אנחנו פלוגה למית שהיינו בקו והגענו. שאלו איפה אתם, מה אתם גרים, דברים כאלה, כל אחד אמר את המקומות שלנו. דיברנו איתם בעברית, פנים מול פנים, והם שאלו אותה, החזירו לנו. בשלב מסוים הבן אדם, מישהו מהם צעק, אין פלוגה למד, אתה יודע מה זה 3 טנקים צוות בזוק האש שעושים עליך? ואחרי כל מה שקרה באורקל ושמעתי את המעשה הגבורה שלו, שהוא חילץ את האנשים משם ונעל הציר לחלץ את כולם, ובצדק קיבל גם את האות של גיבור ישראל. אני אומר עוד פעם, זה אחד הדוגמאות לאנשים שבחיים הרגילים הנורמליים לא היית מזהה בהם, ולא היית אומר שזה אחד שהוא יהיה גיבור ישראל. פלוגת החרמש של גדוד 79 בפיקוד יחיעם ששון מגיעה בלילה כתגבורת. המג"ד מפצל אותם חצי לקנטרה וחצי לכיוון מפרקת.
הפלוגה סופגת אבדות כבדות. זה לא משהו שאתה רואה ברזל שחוטף טיל עולה באש או נעצר. אני מיד מתרגם במוח לתמונות של אנשים. אני רואה את ינטי, אני רואה את אורי, אני רואה את נועם, אני רואה אותם בעיניים. אני רואה אותם כאן מאז, עד היום. המ"פ וקומץ לוחמים חודרים למג"ד וממשיכים אותו כל המלחמה. המג"ד מדווח למפקד הגזרה, תת-אלוף קלמן מגן, כי מגדוד פשע נשארו 2 טנקים כשירים בלבד. קלמן מבקש להחזיק מעמד עד הגעת התגבורת. כשעה לאחר מכן חובר ברשת הקשר מח"ט 460, אלוף משנה גבי אמיר, וקובע נקודת מפגש עם המג"ד מזרחית למוצב מפרקת. סגן אלוף יום טוב, המכיר את הגזרה על בוריה, מוביל את חלקו של גדוד 198 למוצב מפרקת, בפיקודו של סגן אלוף אמיר יופה. אחר כך את שאר הכוח, דרך העיר קנטרה, למוצב מילאנו. לאחר חבירה עם מפקד המוצב, ביציאה ממנו, נופל הנגמש בו נוסע המג"ד לבור ענק שפערה ההפגזה הכבדה. היו בומבות, ובאחד השלבים אני שומע כל נפץ מטורף לידי, והבזק אדיר, ואני מתחיל להתקרב ככה עם הטנק בזהירות לכיוון הבור. אני שומע קולות בעברית, אני לא עושה חשבון, היום בדיעבד זה נראה לי משוגע מה שעשינו שם. ירדתי למטה, אני פוגש שם כמה אנשים, בדיעבד אחד מהם זה היה יום טוב, אני עוזר לו לצאת. טנק לא איתי, הנגמש איננו, אני נגד טנקים ברגל. זה מכניס אותי לאיזה פלשבק של 5.5 שנים קודם, 300 מטר משם, הייתי מ"פ במלחמת 6 הימים, ו300 מטר משם נפגעתי מטיל שמל. נוצר קשר בינו ובין שילה ששון וגבי אמיר, והם ביקשו ממנו שהוא יוביל את הכוח, כי הוא היה בן בית במרכאות במקום, הוא מכיר את השטח. לפחות מה שאני יודע, הוא קצין שריון מעולה, והוא למעשה התחיל להוביל אותנו ולנסות להקל לנו להתמצאות. ואז קורא לי גבי אמיר, שואל אותי, אומר לי שקצין האדם שלו נהרג בתוך קנטרה. אם אני רואה שאני מכיר את הגזרה ואין מה לעשות כרגע משהו אחר, אם אני מוכן למלא את מקומו. אמרתי, בסדר. עליתי על הנגמה שלו ולמעשה הפכתי לקצין האדם של החטיבה. ולחמתי עם החטיבה הזו בכל קרבות הבלימה, בצליחה ועד העיר סואץ. עוד יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שמבקש לי. עם ישראל עמד במבחן קשה מאוד ביום כיפור, כמו היום. היום ששואלים אותי מי החברים שלך, אז אני אומר, כל החברים שלי מתו ביום כיפור. ואתה מסתובב לפעמים עם תחושה שאתה הניצול, לא נעים לך לפעמים בסיטואציות כאלה ואחרות. חברים כאלה וחיילים כאלה וצבא כזה לא יהיו לנו בחיים. לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אם המבשר עומד בדלת, תן מילה טובה בפיו, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת, מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. לו
יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש, לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש, לו יהי. אני שומע כל שופר וכל תופים, כל שנבקש לו יהי. לא תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש, לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש, לו יהי. בתוך שכונה קטנה מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש, לו יהי. בסוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש, לו יהי.